גדלתי בראשון לציון, מגיל אפס. חליתי בגיל 7.5, כיתה ב', פעם ראשונה בסרטן, לוקמיה. וכעבור כמה חודשים של טיפולים בכימותרפיה, אז הסרטן עבר, חזרתי לכיתה ג', הכל היה טוב ויפה, ואז בכיתה ט', גיל 15, הסרטן חזר, וגם לוקמיה, אותו סוג, ובעצם אז היינו צריכים כבר לחשוב על השתלת מח עצם. זאת אומרת שהשתל שהשתילו לי מאחותי, שתים ב-100%, תקף את הגוף והגוף תקף אותו, מה שיוצר מלחמה ביניהם. וזה יצר מצב של בעיות במעיים, כבד, אור, פרקים, כל הגוף במלחמה אחת גדולה. ואז באמת אחרי 2.5 שנים, אחרי טיפול ניסיוני, הצליח לעזור לי, לייצב את המצב שלי, של ה-GVH, שהוא נרגע, ככה הגוף היה יותר שקט. חזרתי הביתה, התחלתי פיזיותרפיה, עברתי שיקום מאוד ארוך, ויצא ששנתיים וחצי הייתי במצב של שכיבה, מכופף, במיטה, אפילו לא בכיסא, מתנייד בעזרת אלונקות, אמבולנסים, תקופה די מבאסת. לפני שהיה לי באמת החלק שהשתלה תקפה את הגוף, אז הייתי במצב מאוד טוב. אני גם כשהייתי בכימותרפיה, האופניים עזרו לי לצאת מהמצבים הרעים, ובאמת גם כשלא הייתי במצב פיזי הכי טוב כתוצאה מהעייפות, כאבים, אז הייתי רוכב. גם אם זה היה תחת לבית, בפארק, אז הייתי יוצא ולא הייתי שוכב במיטה ובעצם אומר כמה רע לי, כמה רע לי. אז השנתיים וחצי האלה שלא לזוז מכאבים ולהיות מקופף, אז הגוף איבד את כל השרירים שלו. לא, הייתי במצב שבשכיבה אפילו לישיבה לא אכלתי לי לקום. שלא לדבר על לקום, לשירותים, או ללכת לאנשהו. בעצם שנתיים וחצי מאוד אפלות, שלא לצאת מהחדר של הבית חולים גם. בעצם הגעתי למצב שאני מסתכל על עצמי כאילו ב-360 בזווית מהצד, ואני אומר את עצמי במיטה. לא עושה את מה שאני עושה. לא חברים, לא כלום. אמרתי לעצמי כאילו, מתן, עד כמה זה יימשך? כאילו, אתה לא יכול לנצח להישאר לבית חולים ולתפוס להם חדר. אז לספורט WCMX, ווילצ'ר מוטוקרוס, הגעתי בעצם דרך סרטון שחבר שלח לי בפייסבוק, של בחור שנקרא אירון ווילס פודרינים, שהוא בעצם התחיל את הספורט הזה, והוא מוביל בעולם בעצם. ואז בעצם איכשהו הראש הסתדר, ואמרתי לעצמי, אני מתחיל מפה לטפס למעלה. וזהו, ובעצם זה מה שממשיך את האקסטרים שלי מהאופניים לכיסא גלגלים. Yeah, בעצם באמת. הגעתי למצב שאני קצת צוחק על זה, אבל אני יותר טוב בכיסא גלגלים מאשר מה שהייתי עם אופניים. אז כשכל החברים שלך כאילו עומדים, ואין לך חברים שבעצם הם על כיסא ולהסתובב, אז בהתחלה זה לא היה, זה טוב, אולי טוב, היה טוב, קצת, טוב, אבל טוב, עכשיו yeah. זה מלא בדיחות, וההפך, הם מתלהבים כל פעם שאני מגיע אליהם לבית וכאלה, אז תמיד, או שנפגשים בשכונה, אז תמיד זה, מתן, יאללה, תביא את הכיסא גלגלים, די, נו, אתה כל היום יושב, תן לי קצת להשתדל. שכולם מנסים לעזור לך, ובסוף אתה באמת מנצל את מה שיש לך, כאילו, אפילו כשאתה לא יכול עכשיו לעשות את הקפיצות הכי גדולות, או התרגילים הכי משפיעים, אבל העיקר, מה שנקרא, לצאת ולרכב. אז באמת הייתי רוצה להביא את התחום של הספורט הזה לארץ, ובאמת כאילו ליהנות מהחיים גם אם אתה עם מגבלה כלשהי. אני מרגיש שהספורט שינה אותי ברמה של אני לא מפחד יותר
בפיזי, ליפול מכיסא או לעשות איזה משהו חדש, ובאמת עזר לי להתגבר על הפחד הרבה פעמים. וגם בחיים הפרטיים, כאילו להבין שאני שווה הרבה יותר, שאנשים רואים את הסרטונים והם תופסים ממני בן אדם שיש לו ערך מוסף, ערך עליון, שהוא כן, כאילו, איך אני אגיד את זה? כאילו רואים בן אדם את כיסא גלגלים, אומרים, אוקיי, הוא מסכן, הוא לא יכול לעשות את זה והוא לא יכול לעשות את זה. אבל אז שהם רואים את הסרטונים ומה שאני יכול לעשות, ואת הכיסא, איך שהוא מוצא, והבולמים, והגלגלים, והכל, אז פתאום מבינים, וואלה, כאילו, יש גם דרך אחרת, כאילו, הבן אדם לא יושב כל היום ולא עושה כלום. הוא יוצא, מבלה, עושה חיים. פעם לא אמרתי לעצמי שאני לא אוכל לעשות את זה, כאילו, זה לא אופטימי שלי גם, שומעים סרטן, אתה הולך למות, וזה לא נכון, כי אם אתה מאמין בזה, אז זה יקרה, אבל זה לא הייתה אופציה בשבילי. אנחנו שומעים אותם חורקים, כן.